החיים שלי מחולקים לשניים, כאילו עד שהכרתי את עולם הרוח והמודעות ואת שנתי. מודעות בחיים שלי זה להיות ערה, להיות ערה למה שקורה לי. הגעתי לסדנה הזאת קודם כל ללמוד הרבה, ואני יודע שאמא שלי תוכל לתת לי עוד כלים וללמד אותי עוד הרבה. מקווה שנצא משם מחוזקים וחכמים יותר. היום אנחנו נמצאים כאן בצפת בבית שלי, ואני רוצה להזמין אתכם להשתתף בסדנה שנקראת הדרך למודעות. אז בואו ניקח תרמיל, וכמובן נמלא אותו בכלים שנלמד בסדנה. כלים שיעזרו לנו ללמוד איך לחיות מחוברים לעצמנו, ובאמת לחיות חיים הרבה יותר שלווים ושלמים עם עצמנו. לא לעצור, כל הזמן לשאוף קדימה ולהמשיך להתפתח ולהמשיך להתקדם. ולהגיע למקום הכי טוב שאני יכול להגיע עם עצמי. אני רוצה להגשים את עצמי כמה שאני יכול. טוב, אז אני דניאל. אני ענאל. אני יגאל. ואני ענבר. ואני שנתי. ותמיד שואלים אותי, מה זה שנתי? למה שנתי? מאיפה שנתי? ואז אני רוצה לספר לכם את הסיפור בקצרה. לפני משהו כמו 31 שנה, ששנתי עוד לא היה ממש בארץ, ואף אחד לא כך שמע על השם הזה, אני טסתי מניו יורק למקסיקו, אני באה ממקסיקו דרך אגב, ובמטוס פגשתי בן אדם מדהים, הודי, שהתיישב על ידי, פשוט בן אדם מאוד מאוד מיוחד, ותוך חצי שעה לימד אותי לעשות מדיטציה, סיפר לי קצת על המיתולוגיה ההודית, ואמר לי שבעצם יש לי שם אחר, ושהשם אחר זה שנתי, ואני שאלתי אותו, אבל למה שנתי? הוא אומר לי, תראי, השם שלך זה אירנה. אירנה ביוונית זה שלום. שנתי בסנסקריט זה גם שלום. וזה שם שמבחינת המילה יוצאים ממך דברים אחרים, ויום אחד תביני. ובזה נפרדנו. אז כמובן, בשבועות הראשונים אני התחלתי לנשום כמו שהוא אמר לי, ולהגיד את המנטרה שהוא נתן לי וכולי, אבל נורא מהר זה נשחק, שכחתי מזה, כלום. כעבור 13 שנה, אני נמצאת בשליחות בארצות הברית, במילווקי. ואני שם למדתי רייקי, ואני נמצאת אצל מורה שלי, בערב שכולם באים ועושים אחד לשני רייקי. מגיעה המורה שלי, שמה ידיים על הבטן, ואומרת לי, מה יושב לך פה? אמרתי, לא, תעזבי, כאילו, אני מתביישת לספר. לא, חשוב, תגידי לי עכשיו. אמרתי, בסדר. אמרתי לה, תראי, כבר כמה שבועות אני מרגישה ממש צורך אז לצייר. אני רואה את עצמי איך אני מציירת, אבל מוזר, אני מציירת במה שאני מדמיינת ביד שמאל. ואני יודעת איזה צבעים אני צריכה להשתמש בזה. היא אומרת, אז למה את לא עושה זה בדיוק מה שיושב לך כאן? ואני אומרת לה, תשמעי, בחיים שלי לא ציירתי. היא אומרת לי, אז מה? את לא חייבת להראות את זה לאף אחד. מחר תבטיחי לי שאת הולכת ועושה. אני ילדה טובה, למחרת, ברגע הראשון שהיה לי זמן, באמת שמתי בד על הפינת אוכל שלי, כמה צבעים שקניתי, מכחול, שמתי יד ימין מאחוריי, והתחלתי לצייר, שמתי מוזיקת רקע ככה בכיף, והתחלתי לצייר. ואז בעצם סיימתי לצייר את הציור, ידעתי שאני סיימתי ציור, אני צריכה לחתום. שוב, יד ימין מאחורה, יד שמאל לוקח מכחול דק מאוד עם צבע לבן, ואני פתאום רואה שהיד שלי כותב, שנתי. ואני נבהלתי. זה היה מטורף. קפצתי, זרקתי את המכחול, אמרתי, מה זה הדבר הזה? כאילו, התחלתי להסתכל לכל הכיוונים. זה היה לי מוזר לגמרי. מיד התקשרתי למורה שלי בהיסטריה, ואם פעם ראיתם מקסיקנית בהיסטריה, זה היסטריה. מה קרה? מה זה? את אמרת לי, אני ציירתי, אני באה לחתום, זה לא השם שלי, זה שנתי. מה זה שנתי? מי זאת שנתי? והיא אומרת לי, לא, את תגידי לי, מי זאת שנתי? וטרח, פתאום נפל לי הסימון, וכל הדברים שהוא בא ואמר לי אז לפני 13 שנה, של אז, פתאום
והתחלתי לדבר איתה, ואמרתי לה, תראי, זה בא מפה, משם, היא אומרת לי, אז מה את מתפלאה? כנראה זה הזמן לשאנטי להגיע. ואז מה שקרה, זה שבמקום ללמד מתמטיקה ואנגלית, מצאתי את עצמי מציירת, ומצאתי את עצמי שפתאום אני מורה לדרך. ואני שואלת את עצמי היום, למה אז, למה עכשיו? ומה שקורה לנו זה שאנחנו נמצאים בסוף מעבר מעידן הדגים לעידן הדלי. נובמבר 1991, אנחנו התחלנו מה שנקרא בפוש האחרון של המעבר הזה. ויש הרבה הבדלים במודעות בין העידן הדגים לעידן הדלי. קודם כל, עידן הדגים, גם כשאתם מדמיינים את הסמל, זה שני דגים. יש פה דואליות, יש פה קוטביות, אוקיי? עידן הדלי זה משהו אחר. אז אני רוצה לדבר איתכם על ההבדלים בין עידן הדלי לעידן הדגים, אוקיי? בעידן הדגים, כל הזמן היינו בחיפוש של ידע. אנשים היו אפילו מוכנים ללכת למקומות מאוד מרוחקים בשביל ללמוד משהו, ללכת למאסטרים. בעידן הדלי, הידע בכל מקום נגיש וזמין. פשוט אינטרנט, כפתור, הכל מגיע אלינו. לא צריך להתאמץ, לא צריך אפילו לצאת מהבית. בעידן הדגים גם הרבה דברים נשמרו בסוד. בעידן הדלי אין סודות יותר. הכל פתוח והכל לכולם. בעידן הדגים בעצם התחושה הייתה להיות באין. מה אין לי? מה חסר לי? אנחנו כל הזמן היינו, ובעצם עוד היום קצת, כן? מה חסר לנו בבית? מה חסר לנו פה? לא מה יש לנו, אלא מה אין לנו. הדגש היה על החצי כוס הריקה. בעידן הדלי בעצם אנחנו נלמד להיות ביש. עכשיו, כשאנחנו נמצאים ביש ומסתכלים על החצי כוס המלאה, אפילו אפשר לשים אותה בכוסית יותר קטנה ופתאום וואלה, כוס מלאה לגמרי, אנחנו נהיה מסופקים יותר, אנחנו לא נצטרך כל הזמן לחפש מה אין לי, כי יש לי. אנחנו בעצם מחוברים לשפע, כי יש שפע לכולם. כאשר בעידן הדגים יש פחד מחוסר, אוקיי? כי ברגע שאני בדגש על אין, אז אני פוחדת. ואז כשאני פוחדת, אני צריכה לשלוט, בלכבוש, ולהגיע למקומות אחרים, כי אין לי, כי אני פוחדת שאין לי, ואז אני צריכה עוד. אוקיי? בכך גם נראה 2000 שנים האחרונות של החיים שלנו, בהיסטוריה שלנו, כן? כל הכיבושים, בכל המלחמות, בכל הדברים, בעצם זה בא ממקום של פחד. כאשר אנחנו נמצאים ביש ומרגישים את השפע, אז אין צורך גם לשליטה. עם הפחד הזה, כמובן, בעידן הדגים יש הרבה חושך. בעידן הדלי, בעצם אנחנו מתחילים את החיבור לאינטואיציה ולעצמנו. שוב, בעידן הדגים יש תחושה של קורבן, עושים לי, זה קורה לי, למה לי, הם אשמים וכולי. בעידן הדלי בעצם יש צורך לכולנו לקחת אחריות. ושאנחנו בעצם לוקחים אחריות, העולם נראה אחרת לגמרי. והתחושה של הישרדות שיש בעידן הדגים, זה שכל הזמן אני חייבת לעשות את זה, ואני חייבת לעשות את זה. ובעידן הדלי בעצם משהו פה מתהפך. בגלל שאנחנו מתחברים לאמת שלנו, אני עושה מהמקום של האמת שלי. אז אין פה חייבת, אני לא בהישרדות, אלא אני עושה כי כיף לי וטוב לי, וזה מה שאני רוצה לעשות. אוקיי? אז זה לגבי ההבדלים בין עידן הדגים לעידן הדלי, ואנחנו ממש במעבר. הדור שלי זה בעצם המעבר. עכשיו, בעצם אנחנו נמצאים בסחרחורת כרגע של הבלתי נודע. אנחנו יודעים שאנחנו מול שינוי מאוד גדול, ואנחנו לקראת הסוף. אנחנו נמצאים בעצם בזמן של אוטוטו יש צריכה, ואתם יודעים הרגע הכי חשוך זה הרגע שלפני הצריכה.
ובדיוק אנחנו נמצאים כאן. ולכן כל מה שקורה לנו עכשיו בעולם. אבל המודעות החדשה זה היש, ולשם הפוקוס. אני רוצה להכיר לכם כלי שמאוד מאוד חשוב לנו עכשיו, שזה בעצם הכלי של הנשימה. האומנות של הנשימה, פרניאמה, בשפת סנסקריט, הודית עתיקה. ובעצם, אם אנחנו חושבים רגע על איך העולם נברא, מה שקרה ברבדים מטאפיזיים, אתריים, אלוהים ברא את העולם, את כל הבריאה, דרך המילה, דרך האלף בית שלנו. ואז בעצם הוא נשף את אנרגיית החיים. זאת אומרת, קודם באה המילה, ואחר כך הנשימה. מילה, הכוונה כאן, זה המיינד שלנו, התודעה, המחשבות שלנו. כאן, בעולם שלנו, בעולם הפיזי, קורה בדיוק הפוך. מה קורה בעצם שתינוק מגיע לעולם? קודם כל הוא צריך לנשום, הנשימה, ואחר כך, למה כולנו מחכים? לבכי, בדיוק. אומר שהוא חי. זאת אומרת, קודם הנשימה, אחר כך המילה, התודעה. אז אם אנחנו רוצים לשלוט במחשבות שלנו, אם אנחנו רוצים לשלוט בתודעה שלנו, אז מה עלינו לעשות? קודם כל, לשלוט בנשימה. ולכן, הכלי הזה כל כך חשוב, כי הוא יכול לעזור לנו לתמוך בעצמנו קודם כל וביקרים שלנו שעוברים איתנו את המעבר הזה. אני רוצה להביא למודעות שלכם 3 היבטים של התודעה. יש לנו בעצם היבט השלילי, החיובי והניאוטרלי. ההיבט השלילי הוא בעצם הראשון שמגיע אלינו, זה הקול הקטן הזה, שבא ואומר לנו שאנחנו רוצים לעבור כביש, תיזהרי שנתי, אל תעברי את הכביש, מתקרב אוטו. זאת אומרת, זה ההיבט שהוא שומר עלינו ומעיט אותנו, שאנחנו ניזהר, מגן עלינו בעצם. ההיבט החיובי זה בדיוק ההפך. זה הקול שיגיד, יאללה שנתי, את יכולה לעבור את הכביש, רוצי, זה בסדר, האוטו אומנם בא, אבל את רצה יותר מהר ממנו, לכי על זה. זה ההיבט שבעצם מעיז, יוצר, דוחף לעשייה, וההיבט הניאוטרלי בעצם הוא ההיבט שמתבונן בהיבט השלילי והחיובי, והשופט לטובת האני עליון שלנו, אוקיי? בלי איזשהו קטע רגשי שם, אלא נטו מה שנכון לנשמה, אוקיי? אז בעצם הנשימה יכולה לעזור לנו לפתח את התודעה הניטרלית, שזו התודעה שאנחנו רוצים להיות איתה רוב הזמן. אז עכשיו אני אזמין אתכם לעשות תרגיל של נשימות, אז תשבו לכם בנוח, בכיף. והנשימות שאנחנו נתרגל עכשיו זה נשימות גם שאיפה וגם נשיפה דרך האף, אך ורק דרך האף. זו הנשימה בעצם המרגיע, האמיתית, העמוקה ממש, המלאה, דרך האף. אז אם בא לכם, תניחו יד אחד על הבטן ויד אחד על הבטן התחתונה, כדי שתרגישו שהנשימה היא באמת באמת עמוקה ונכנסת עד הבטן. אוקיי? אז תתחילו ככה כל אחד בקצב שלה, שלו, לנשום. הרגישו קצת הבטן מתנפחת. בעצם זה כמו שתינוק נושם. אם אתם יכולים לדמיין, תינוק נושם הוא בעצם נושם עם כל הבטן, עם כל הגוף. ואנחנו שכחנו קצת לנשום ככה. אז אנחנו מחזירים לעצמנו את הנשימה הנכונה. ותעשו את זה מאוד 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 איטי, בקצב שלכם בעצם. שיהיה לכם קליל וזורם. ואז
התחילו לדמיין שעם הנשימה פנימה, בעצם עם השאיפה פנימה, אתם מדמיינים את כל הדברים שיש לכם בחיים ושטוב לכם איתם. אתם נושמים אותם פנימה עם כל שאיפה. כל שאיפה משהו אחר שיש לכם בחיים. ועם הנשיפה הגידו תודה על זה שיש לכם את זה. אנחנו מביאים לתשומת ליבנו משהו שיש לנו. בשאיפה החוצה מוצאים את ההודיה שלנו לעולם, ליקום, לאלוהות. ועכשיו אני אבקש מכם להתחבר לגוף עם הנשימות ולחשוב על משהו שאתם מרגישים מאוד שלמים איתו, שקורה בחיים שלכם. כל אחד חושב על משהו שאתם שלמים איתו, שכיף לכם, שטוב לכם, שנכון לכם, שמדויק לכם. והרגישו את הגוף. שאתם במחשבה של משהו טוב, של משהו שבעצם זה האמת שלכם. שימו לב מה קורה לגוף שלכם, שאתם באמת שלכם. ועכשיו תחשבו על משהו שאתם קצת בקונפליקט איתו, שלא ברור לכם עדיין, שקשה לכם איתו, שאתם לא יודעים כל כך מה נכון לכם לעשות. תחשבו על זה והרגישו את זה בגוף. מה זה עושה לכם לגוף? ושוב תחשבו על משהו שממש האמת שלכם. ושוב תרגישו מה זה עושה לכם לגוף. וזה חשוב להתחיל לזהות בגוף שלכם מתי אתם באמת שלכם ומתי אתם לא. כי הגוף בעצם מדבר אלינו. אנחנו רק צריכים ללמוד את השפה שלו, להיות קשובים לו. הוא מאותת כל הזמן. אז דרך הנשימות, בדרך המחשבות שלנו, אנחנו נוכל לזהות מתי באמת אנחנו חיים את האמת שלנו. ולאט לאט אני אבקש מכם לחזור לכאן ועכשיו, ומאוד בעדינות לחזור אלינו בקצב שלכם, ברכות, ושתהיו מוכנים, תוכלו לפתוח עיניים, ואני אשמח מאוד שעכשיו נעשה איזשהו סבב קצר, ככה לדבר בקצרה על הדבר שהוא האמת שלכם שהתחברתם אליו, ובאמת הרגשתם את זה בגוף. אוקיי? אז ענבר, אנחנו נתחיל איתך. מה קרה לך שהתחברת למשהו שהוא האמת שלך? מה קרה לך שהתחברת למשהו שלא האמת שלך? האמת היא שכשאמרת בתרגיל נשימות המאוד ממכר הזה, כשאמרת להתחבר לאמת שלך, אז באמת
חיפשתי וחשבתי, ואני לא בטוחה שמצאתי. אוקיי. וכשאמרת מיד אחרי זה לחפש משהו שאתה לא כל כך שלם איתו, אז עליתי והראיתי ככה הרבה מאוד דברים. וההרגשה בגוף, בבטן היא מין, אני לא יודעת איך להסביר את זה, אבל הרגשה בבטן כזאת היא לא נוחה. בדיוק. וזהו. אוקיי, תודה. יגאל. האמת, אני ככה, מהר ככה התחברתי לתהליך של הנשימות. איפה שלא הייתי ככה בטוח ושלם, הרגשתי כמו התכווצות ופחד. היה לי גם מקרה של, כאילו תמונה של משהו בחיים שלי שגרמה לי להרגיש פחד בבטן. ואיפה שיש מקומות גם אפילו בעבר הייתי יכול להרגיש פחד, אבל פתאום עכשיו אני הרגשתי נוח, כאילו שלם המקומות האלה. כאילו עלו הרבה דברים, כאילו זה מלא סרטים, אתה מפה קופץ לשם, אם זה בקשר לעבודה, אם זה בקשר לזוגיות, אם זה למשפחה. זה אחד הדברים שאני מרגיש איתם באמת נוח וטבעי ושכיף לי וזה, זה דווקא המקום הזה, הקטע של הסדנה ושל מודעות. יש לי איזשהו רצון כאילו להיכנס לעצמי, לראות, להכיר את עצמי כמה שיותר ולעשות עבודה עצמית עם עצמי כדי להתפתח. וזהו. מעולה. תודה. ענאל. היה לי ממש כיף התרגיל הזה. מיד עלו לי הילדים שלי, קודם כל. אחר כך הבית שאני עוד מעט הולכת לגור בה, ממש הרגיש לי כל כך נפלא, ממש כשאני מתעופפת עוד שנייה מרוב שמחה, ושלמות עם מה שאני עושה בחיים. וכשאמרת משהו שלא מרגישים איתו בנוח, היה לי מאוד קשה לעלות, כאילו שום דבר לא עלה. לשנייה עלתה לי אמא שלי, אבל כמו שזה עלה, זה גם הלך, וחזרתי לשלווה. אני מרגישה מאוד שלמה איפה שאני היום. יופי. מעולה. דניאל, בבקשה. טוב, אז כשאמרת להתחבר למשהו מאוד שלם, אני ישר דמיינתי קודם כל כדור עגול מושלם, שזה בעצם סימל לי את השלמות, ואת התהליך של הצבא, שאני מרגיש מאוד שלם איתו, ושסיימתי 3 שנים. ושאמרת לתאר משהו, לחשוב על משהו שהוא פחות שלם, זה בעצם עכשיו התקופה שאני נכנס אליה, שזה מעין צומת דרכים. ודמיינתי לי כמו מאזניים שכל צד מושך לכיוון אחר ואין איזון. זה בעצם מה שאני הרגשתי בתרגיל הזה. אוקיי, תודה. מקסים. תודה רבה. אז בעצם סיימנו את החלק הראשון של הסדנה שלנו, ומכאן בעצם אנחנו לוקחים איתנו את החשיבות של הנשימה, את ההבנה של כל השינוי שאנחנו עוברים. אולי זה יכול גם להסביר לנו איך היו חיים לפני 50 שנה, 40 שנה, ואיך פתאום היום הכל הרבה יותר פתוח, יותר בחופש, כי בעצם זה המעבר בין עידן הדגים לעידן החדש, שזה עידן הדלי. ולמה זה כל כך חשוב? שיהיו לנו כלים של מודעות אישית לעזור לנו לעבור את התקופה הזו של השינוי. והכי חשוב, להתחבר לאמת שלנו. כי כשאנחנו מחוברים לאמת שלנו, זה זה. אנחנו חזקים, בריאים, והכל זורם בדרך מקסימה. אז זה בעצם הסיכום שלנו לעכשיו. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.